כמו שחלקכם יודעים, יש עבודה לאופן אופיס בעברית שחלקה מתבצעת בארץ, והחלק מתבצע בארץ מתבצע ברובו על ידי קו מערכות הפתוחות, והם גם ספונסרים של הכנס. ויונתן פה כדי לדבר על אופן אופיס, ובעיקר על הכיוונים שרוצים לקחת אותו בעתיד, וכצעד של אמון במערכת, את המצגת שלו הוא כמובן יציג על אופן אופיס. או בלי לפטופ. שחר, תודה. מצגת שלי למעשה היה נייר, אבל בכל זאת נכתב באופן אופיס. אני ראיתי לנכון לנצל את ההזדמנות הזו לתת איזה דוח או דיווח ציבורי מה שאנחנו עושים באופן אופיס, מכיוון שלמעשה אנחנו מקבלים את רוב המימון שלנו מכספי הציבור. אז אני חושב שצריך להיות איזה מנגנון שאנחנו גם מדווחים לציבור מה אנחנו עושים וגם מקבלים לציבור איזה שהם תגובות. קצת על ההיסטוריה של הפרויקט. הפרויקט של אופן אופיס בעברית התחיל לפני כ-5 שנים כיוזמה של מוטי סדובסקי בסן ישראל. מוטי היה אז מנהל מכירות של סן, וזה היה בתקופה אחרי המשבר של האינטרנט הראשון, בועת האינטרנט הראשון, ומוטי חשב שהסן צריכה לחזור לשולחן עבודה, כלומר, סן התמקדה קודם כל בשרתים, ובעקבות המשבר, בנפילה, הייתה תחושה בסן שצריך לחזור לשולחן עבודה, איפה שהם התחילו למעשה את הפעילות שלהם בהתחלה. אז באותו זמן, טק מערכות עבדה אצל סן ב-localization של ערבית ועברית ב-Java Swing. עסקנו בפרויקט הזה בערך 7 שנים, סיימנו אותו לפני כ-3 שנים, כלומר אחרי שהתחלנו את העבודה עם ה-Open Office, מכיוון שאנחנו כבר הייתה לנו רגל בפנים בסן, אז הם ביקשו מאיתנו לעזור להם בגרסה העברית של Open Office. ואכן במימון של סן, לפני כ-4 שנים הוצאנו גרסה ראשונה, גרסה 1.1 בעברית של Open Office. לפני כ-3.5-4 שנים, בערך שנה אחרי שסן התחילה לממן את הנושא של אופן אופיס בעברית, אז קיבלנו זימון מבועז דולב במשרד האוצר בפרויקט תהילה לדון על האפשרות שגם משרד האוצר ישתתף במימון של הפרויקט, ואכן אנחנו הקמנו איזו ועדה, שחר גם היה שם, היו עוד כמה אנשים פה שהיו באותה ועדה, ובעקבות הדיונים האלו, הטק מערכות קיבלה עוד איזה תקציב בנוסף להמשך הפרויקט. וכך אנחנו למעשה עובדים כבר 3.5-4 שנים עם משרד האוצר. סן בינתיים, כפי שרובן יכול להיות שאתם יודעים כבר, סן נאלצה לעזוב את הפרויקט, ולכן כרגע המימון יחידי לפרויקט של אופן אופיס בעברית בא מהאוצר. קצת הנושא של חדירות של אופן אופיס. אופן אופיס, אני חושב שהוא הפרויקט האופן סורס הכי גדול שיש בארץ מבחינת המספר של הקוד. יש לו את האפשרות להיות לדעתי גם הפרויקט אופן סורס הכי חשוב. יכול להגיע לא כמו אפאצ'י או משהו כזה, או לינוקס אפילו, אופן אופיס יכול להגיע לכל בית מכיוון שהוא רץ גם על מקינטוש וגם על לינוקס וגם על ווינדוס. אבל למעשה אנחנו לא הצלחנו להחדיר את המוצר הזה לציבור הישראלי. אז שואלים אותי לפעמים כמה הולדות או כמה נפוץ אופן אופיס. האמת היא שאנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים על מספר ארגונים, מספר קטן של ארגונים. ויזוצקי, חברה של התה, מאפיות דודוביץ' המפורסמת בחיפה,
מלונות דן, רשת מלונות דן, יש שמועה שרצה באחרונה של קופת חולים מאוחדת, עושה את הפרויקט פיילוט באופן אופיס. יש מספר בתי ספר בכל מיני מקומות שמשתמשים באופן אופיס. אבל למעשה, ויש גם הרבה מאוד יחידים, אבל למעשה היחידים האלו, אנחנו לא סופים אותם, הם לא, מבחינתנו לא משמעותיים מבחינת חדילות. מה שחשוב לנו זה מספר ארגונים וחשיבות ארגון. אנחנו עכשיו מנסים לנתח ולהבין מה הסיבה לכישלון הזה או מה הם המכשולים. אני הגעתי למסקנה שהמכשול הראשון הוא פרסום. אין לנו אפשרות למעשה לעשות פרסומת באופן אופיס. יש גם בעיה של מודעות לקוד פתוח בציבור הרחב. אופן אופיס זה סוג של מוצר שאפילו שאתה נותן, מנסה למכור אותו בחינם, אין הרבה קונים. מאוד מאוד קשה לשכנע אנשים רגילים, מנהלי מחשוב בבתי ספר, כל מיני אנשים מרחוב, אי אפשר לתת להם את ה-CD שאנחנו הפצנו ולהגיד, הנה יש תוכנה חינמית, אפשר להעתיק אותה כמה שרוצים, אפשר להשתמש בו חופשי. אני כניסיון חילקתי את זה בכל מיני מקומות לאנשים ותגובות היו מה אני עושה עם זה. היה חסר תיעוד, הם פשוט אין את כל המנגנון שיסביר לציבור מה זה ואיך משתמשים בו ומה המשמעות של קוד פתוח. אם אני יכול לסכם אם כן את העבודה שאנחנו עשינו באופן אופיס עד פה, מהתחלת הפרויקט לפני 5 שנים ועד אז, אנחנו עבדנו במודל של גורם מסוים, או סן או משרד האוצר או שניהם ביחד, נותנים לתק מערכות, תקציבים, לפתח את התמיכה בעברית באופן אופיס. כל העבודה שאנחנו עושים הוא מוצר לאופן אופיס בהמבורג, וזה מגיע לכל הגרסות של אופן אופיס. אנחנו גם מפיצים גרסה מקומית שלנו שכולל תכנים ודברים נוספים שלא נמצאים בגרסה של אופן אופיס. המודל הזה לדעתי הגיע לאיזשהו מצב של הלוויה. כלומר, אנחנו עשינו כל מה שאנחנו יכולים לעשות עם המודל הזה, אנחנו נמשיך. כלומר, אנחנו מתוקצבים לשנת 2007 מהאוצר בתקציב של בערך 500,000 שקל, אם כי האוצר לא ממהר לשלם את הכסף הזה, אבל תיאורטית אנחנו מתוקצבים ל500,000 שקל, וזה נותן לנו הרבה אפשרויות לתקן באגים ולהוסיף פיצ'רים, אבל למעשה, לדעתי, מניסיון של השנים הקודמות, זה מרתיע את המטרה. זה לא מוביל אותנו למה שאנחנו רוצים לעשות עם אופן אופיס. ההישגים הם ברורים. יש לנו גרסה שעובדת, גרסה שמוכנה לדעתי לשימוש עסקי. עובדה שהרבה מאוד אנשים משתמשים בו והם רוצים ממנו. לא שאין לו באגים, אבל אפשר להשתמש בו. עוד חולשה של המודל הנוכחי של התמיכה היא שהמודל הנוכחי לא מעודד השתתפות הציבור. כלומר, אנחנו מקבלים כספים, אנחנו מנסים על ידי כך שאנחנו מקימים, יש לנו פורום באתר openoffice.il, יש לנו רשימת תפוצה, יש לנו אפשרות לדיווח באגים, אנחנו מפרסמים את הקוד המקור מיד עם הוצאה של כל גרסה, אבל בכל זאת אנחנו לא מצליחים לערב את הציבור של המפתחים בארץ. יש כמה סיבות לכך. אחת הסיבות שאופן אופיס יש לו 175,000 קיבצי מקור, אז זה פרויקט גדול. לוקח הרבה מאוד משאבים לקמפל אותו, הרבה מיומנות ללמוד איך לבנות אותו, פרסום או של יצירת תכנים שנדרשים להטמעת המוצר. למשל, האוצר לא מוכן לשלם לנו או לשום גורם אחר לכתוב ספר על אופן אופיס, ספר בעברית על אופן אופיס, שלדעתי זה אחד המכשולים לקבלת מוצר בארץ. ולכן המודל הנוכחי הוא לדעתי הגיע לקצה יכולת שלו, ואנחנו שוקלים עכשיו לפתוח ערוץ נוסף. כלומר, בנוסף למה שאנחנו עושים מול האוצר עכשיו,
אני קבעתי פגישה שבוע הבא עם בועז יהודה, מנכ"ל סיים ישראל. אני מקווה שליאור קפלן גם יהיה שם, גם נדין כהן מחברת קליקנטר שעוסקת בהדרכה של אופן אופס תהיה שם. הרעיון שלנו כרגע הוא לעשות מלכר או עמותה של אופן אופס, שיהיה גוף לא תלוי לא בסן ולא בטק מערכות, אלא גוף נפרד שיעסוק במספר דברים. קודם כל, לגבש תוכנית שיווק וקידום של... בקיצור. דיברת על כל המכשולים של המודל ועל הבעיה שלו, האם התוכנה עצמה היא גם מכשול, האם האיכות שלה, אם היא הייתה יותר טובה, אוקיי, אני אומר את דעתי אישית, ממה שאני שמעתי מכל מיני אנשים, האיכות של התוכנה היא לא הבעיה. הבעיה היא יותר המודעות של הציבור לתוכנה חופשית, וגם הבעיה שלנו להסביר מהו אופן אופס. כלומר, אנשים לוקחים את אופן אופס בגלל שהוא נראה דומה למייקרוסופט אופס, מיד אנשים נחזדים שהוא לא זהה למייקרוסופט אופס. וזה למעשה, ההצלחה שלו להידמות למייקרוסופט אופס, הוא גורם למכשול שאנשים נחזדים שהוא לא מייקרוסופט אופס. אז לדעתי, אלה הבעיות העיקריות שמונות מאיתנו להעביר את המוצר הזה לציבור. עכשיו, הפגישה שבוע הבא היא למעשה הפגישה שבה אנחנו רוצים להציע את הרעיון של הקמה של עמותה או של מלכר בצורה אחרת שיכוון את העבודה של אופן אופס. אנחנו מקווים שבאמצעות הגוף הזה אנחנו יכולים לגבש תוכנית עבודה. כרגע מה שקורה עם תוכנית עבודה זה שאני אישית כותב תוכנית עבודה באופן אופס. אני משתדל לחשוב מה האינטרס של הציבור או לנחש מה האינטרס של הציבור. אני מביא את זה לבועז דולב והוא מסתכל על זה 5 דקות ומאשר את זה. אוקיי? לדעתי אנחנו צריכים לעבוד בצורה פתוחה יותר. אז אני רוצה שהגוף הזה, העמותה או הוועדה, מה שלא יהיה, למעשה יאפשר לציבור לתרום לתוכנית עבודה וגם לתוכנית שיווק. אנחנו רוצים לעסוק בשיווק של אופן אופס באופן פעיל ולגייס כספים לשיווק ולהטמעה של המוצר. אני מקווה מאוד שאנחנו יכולים למשוך ארגונים גדולים להשתתף בגוף הזה. אני מקווה מאוד שאנחנו נצליח לשכנע את IBM להשתתף עם לא גופים אחרים. מה יהיה האינטרס שלהם להשתתף? קודם כל הם יכולים לכוון את העניינים, הם יכולים להיכנס למוצר שלדעתי יכול לתת להם הרבה יוקרה. יש אפשרות שלהם גם למכור את המוצר, למרות שהוא מוצר חינם, למעשה שמכניסים אותו לארגונים גדולים, הוא בא עם מחיר של הטמעה, מחיר של תמיכה, מחיר של הדרכה, וזה לדעתי פותח אפשרויות לחברות כמו IBM להרוויח על המוצר. אני מקווה שגם יחידים, אנשים שנמצאים פה, ישתפו גם כן במאמץ הזה. יש אפשרות להשפיע, יש אפשרות לעבוד מול גופים ממשלתיים וחברות. אני מקווה שגם אני יכול לשכנע את אייזוק והמקור גם לשתף באותה ועדה או המלכה, מה שלא יהיה. כיצד העמותה תפעל, אם מתי שהיא תקום, אנחנו מקווים שהיא תעסוק בנושא של ה-Open Document Type, התקן של תקן של מסמכים שאופן אופס משתמש בו, ותעסוק בנושא של שיווק או למעשה הסברה בנושא של ה-ODT וחשיבותו.
אנחנו מקווים שגם העמותה תפעול ברמה של הוועדה הפעולות של הכנסת בוועדות הטכניות, והיא תקדם את הנושא של אופן אופס בכל המישורים שאנחנו תק מערכות ושהמשרד הוצאה לא יכולים או לא מוכנים לעשות עכשיו. מה אנחנו נעשה עם או בלי העמותה הזו? אנחנו הקמנו רשימת תפוצה, רשימת דור שנקרא Hebrew at Open Office Orgayel. יש לנו גם פורום באתר של Open Office Orgayel. אנחנו נקים בחודש הקרוב וויקי בנושא של התרגום של ה-Help של Open Office, שהוא הרכיב הגדול כרגע שלו תרוגם עברית. אנחנו גם נעשה איזה פעילות, אם או בלי עמותה, נעשה איזה פעילות שאנחנו נפרסם באתר של Open Office Orgayel לגבי פגישות או ועדה לתכנון של העבודה של 2008, והציבור מוזמן להשתתף בפגישות האלה. וכמובן קודם הכל, שהוא קודם הכל לגרסה עברית שמפורסם באתר של Open Office Orgayel. ביחד עם זה, אנחנו גם חושבים לשנות את התפיסה שלנו בעבודה Open Office שאנחנו עושים. אחד השינויים שאני שוקל כרגע זה שאנחנו בטק מערכות, אנחנו נעשה תיקוני בגים ופיצ'רים חדשים או תמיכה חדשה לעברית רק למעשה לגרסה הבינלאומית. כלומר, כל התיקונים שאנחנו עושים, אנחנו נחזיר להמבורג והציבור יקבל אותם למעשה דרך הגרסה של Open Office Org בהמבורג, ושאנחנו לא נפיץ בעצמנו, או לפחות לא נפיץ בו מימון אוצר, גרסה עברית מקומית. במקום זה, אנחנו נקים פעילות נפרדת שתפיץ גרסה עברית מקומית, והגרסה הזאת תהיה בתשלום. הכל למקור יהיה עדיין חופשי, פתוח, אבל הגרסה עצמה תהיה בתשלום. כך שמי שרוצה להוריד חינם, להשתמש חינם, הוא יוריד את זה מ-Open Office Org. מי שרוצה גרסה עם תפילות מקומיות מיוחדות, הוא יכול לקנות. זה גם, זה אפשרות שאנחנו שוקלים. כי הבעיה הנוכחית כרגע זה שאנחנו לא מצליחים לגייס את הכספים שאנחנו צריכים כדי להמשיך את הפיתוח. איך יכולים יחידים לעזור בזה? אנחנו רוצים להקים אתר שאנשים יכולים לתרום תכנים כמו רקעים למצגות, כמו תכנון של מסמכי אב, לכל מיני מסמכים שימושיים, הצעות מחיר, קבלות, כל מיני דברים שאנחנו צריכים בשביל עסקים קטנים ובינוניים. גיליונות עבודה לתקציב משפטי למשל, או לצרכים אחרים. ואנחנו רוצים למעשה להקים אתר שאנחנו יכולים להזמין את הציבור, לתרום את התכנים האלו שאנחנו אחר כך נפיץ אותם איכשהו לציבור. כן. שאלה, אני רוצה להבין בדיוק. שנייה, אם זה סיימתי, אז אם יש שאלות, אז אני אשמח לענות. אני רוצה להבין, אתם רוצים להקים אתר שאנשים יוכלו לתרום תכנים כדי שאחרי זה אתם תוכלו למכור בכסף איזושהי גרסה של תוכנה? לא. זה יוצר איזושהי בעיה מבחינתי, אם אני רוצה לתרום לפרויקט, ואני שומע שבעצם הפרויקט הזה מעוניין לשווק עצמו בכסף, ועוד קורא לאנשים לתרום לו בחינם. זה משהו שיכול היה לעבוד עם גוגל שביקשו שישימו תגיות כדי לייעל את החיפוש שלהם, אבל זה לא משהו ש... טוב, אולי אני לא הסברתי נכון. אני צריך שתבהיר את זה. אוקיי. המטרה שלנו הוא להפריד בין החלק הציבורי של הפרויקט והחלק הפרטי של הפרויקט הזה, אוקיי? ה-Open Office הביתי, אם נקרא לזה, הוא ימשיך. והתכנים, כמו שהפצנו פה CD היום עם תכנים שלנו, זה ימשיך, אוקיי? אבל כשאנחנו נקבל פנייה מקופת חולים זו או אחרת או ארגון זו או אחרת, אנחנו ניתן להם גרסה שאנחנו מפיקים באופן מיוחד, וזה יהיה בתשלום. אוקיי, אז
שאלה שאני ממשיך. הם משתמשים כבר נניח 10 שנים במוצר של מייקרוסופט. כן. יש להם איזשהו קיבעון. גם אם המוצר יש לו את אותם פיצ'רים, ברגע שהוא, היתרון שלו שהוא בחינם. ברגע שאתה מוצא אותו בתשלום, למה שהם ירצו לעבור ממשהו שהם כבר רגילים אליו 10 שנים? כי למעשה התשלום, יש התשלום על ה... גם אם המחיר שלו יהיה יותר נמוך, עדיין זה צריך להעביר הכשרה לעובדים שהתרגלו במשך 10 שנים שבבית ספר, כל החיים שלהם עבדו עם אותה מערכת, זה נכון. יש פה איזשהו פספוס של מטרה של... גם כל העניין של הקוד הפתוח, שזה אחד העקרונות היותר בולטים של הפרויקט. הבעיה של הפרויקט כרגע זה שאנחנו צריכים למצוא מודל כלכלי להמשיך את הפרויקט, כי הפרויקט הזה עומד במצב שיש לו רק רגל, היא עומדת על רגל אחת, והרגל הזאת צולעת. אז למה לא לפנות לקהילה כמו שעשו במוזילה? כי הקהילה... שהקהילה תפתח למען הטובה... בבקשה, בבקשה. ולא ש... להגיד, אנחנו לא צריכים את התמיכה של הממשלה שתבוא הקהילה ותעזור. בבקשה, אנחנו... לא, שנייה, תן לי שחר. השאלה היא באמת במקום. השאלה היא באמת במקום. אנשים שאלו אותי, למה טק מערכות שומנת את הפרויקט הזה ולא נותנת אנשים להצטרף? להפך הוא נכון, אנחנו מפרסמים את הקוד שלנו. כל אחד יכול להוריד את הקוד מהאתר וקומפל אותו. ולתקן בגים, יש לנו בג זרם שלנו, כל אחד יכול להירשם שם, לקחת בג על עצמו, לתקן אותו, אוקיי? והוא יכול לקחת את הקוד שהוא מתקן ולהחזיר את זה ישירות להמבול, לא דרכנו, אוקיי? אבל אף אחד, עד כמה שידוע לי, למרות שאנחנו פרסמנו את הסורס קוד על כל גרסה לפחות בשנה האחרונה, אף אחד לדעתי, אני לא ראיתי שאף אחד בארץ קימפר את הקוד. אוקיי, אז בבקשה, אם אתם ציבור, אתם רוצים להשתתף, בבקשה, כל הדלתות פתוחות. הבעיה של אופן אופיס הוא לא יישום, נקרא לו קוד פתוח קלאסי, זה יישום מונוליטי מאוד גדול, זה להיכנס לקוד, זה בעיה מאוד גדולה, גם לאלה שמתמצאים בקוד, להיכנס ולנסות לשנות שם משהו, זה כאב ראש לא קטן. זה בדיוק נכון, אני מקווה שכולכם שמעתם את ההערה, ההערה היא שאופן אופיס, מוצר גדול מאוד, מונוליטית, הקוד הוא קשה מאוד, פשוט קשה לקומפל את המוצר, זה לוקח הרבה זמן ללמוד איך לקומפל אותו, לוקח הרבה משאבים, ולהיכנס לקוד, להבין מה שהוא עושה, ההשקעה הראשונית שנדרשת כדי לתקן את הבאג, אז היא פשוט, היא קוד גדולה שיש מעט מאוד אנשים שיכולים או רוצים לעשות את זה, או שיש להם את המשאבים לעשות את זה, כן. זאת אומרת, גם בעולם, אני לא יודע, בארצות הברית אין באגים באנגלית ובאופן אופיס, וזה לא הסיבה שזה לא מצליח, זאת אומרת, זה לא...
יש לנו דוגמה, יש לנו דוגמה אחרת במה שקורה בצרפת. יש בצרפת, יש קרוב לחצי מיליון הטענות של אופן אופס במגזר הציבורי. זה התחיל מהמשמר הגבול, ועכשיו זה בהרבה מאוד, זה באיזה ארבע משרדי ממשלה. זה קרוב לחצי מיליון התקנות של אופן אופס שם. באחוזים זה משהו... זה מה? לא באחוזים, כי גם יש הרבה אנשים בצרפת השבוע. אולי, אולי, אולי לא באחוזים, אבל 400 אלף במגזר הציבורי, זה מאוד משפיע. כלומר, בצרפת עורכים על זה חזק. הייתה לנו אורחת, סופי גוטייה, לפני חודש מצרפת, הסבירה להם מה קורה, הזמינה את בועז גלל לבוא לראות מה הם עושים שם, אני מקווה שהוא יגיע, יראה מה קורה שם. יש לנו דוגמה אחרת, אבל אני מקבל מה שאת אומרת, שלמעשה הכישלון שהיה לנו פה הוא לא רק כישלון שלנו, יש גם ארצות אחרות, אבל יש גם דוגמאות כמו בצרפת, כמו יש כמה מחוזות בספרד שמשתמשים בלינוקס, לא רק אופן אופס אלא גם בלינוקס, בהצלחה רבה. ואני לא רואה סיבה שאנחנו לא יכולים להיות אחת מההצלחות האלה. כן, הייתה פה איזו שאלה? לא, פשוט אתה גילית את כל הקשיים בעבר. אופן אופס. אוקיי, בבקשה. דיברת קודם כמה קשה להיכנס לקוד, כמה קשה לקמפיין אותו. אולי זאת בדיוק הדבר שצריך לעבוד עליו, לא? לנסות להפוך את זה. זה למעשה לא אפשרי, כלומר הטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיה למרות שמבחינת הממשק משתמש הוא נראה פשוט, נכנסים לקוד, זה קוד מאוד מאוד מסובך. כדי לעשות משהו פשוט זה טכנולוגיה מאוד מאוד מסובכת. אנשים שעובדים באופן אופס בהמבורג, נפגשתי איתם לפני כמה שנים, הם אנשים שלמעשה הם נשארים, זה לא אנשים שמתחלפים כל שנה או שנתיים, משהו כזה, זה אנשים שהיו שם מההתחלה, מסטארט דיוויז'ן, אנשים שנשארו שם 12 שנה, 15 שנה, ומשלמים להם הרבה כסף כדי לשמור את הידע שלהם. אני חושב שקוד... הקוד לדעתי, חלק גדול מהקוד במיוחד, היו שכתובים בגרסה 2, הם שכתבו חלק גדול מהקוד, הקוד נראה טוב מאוד לדעתי, איכות הקוד נראה טוב מאוד. מה קורה כשאנשים האלה? אוקיי. חבר'ה, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה ליונתן. תראו, א', יונתן לא אשם בכל התחלואים של אופן אופיס, הוא לא... לכל היותר הוא זה שמנסה לגרום לו לעבוד באנגלית, בעברית רע באותה מידה שהוא עובד באנגלית. זה הכי שאפשר להאשים אותו. תדעו לכם ש... צריך מאוד להיזהר מהנושא הזה של להגיד קוד פתוח אז אסור לעשות מזה כסף. זה לא... בסופו של דבר, החלוקה בין... נהוג להגיד שהחלוקה בין פיתוח קהילתי לפיתוח מסחרי בקוד פתוח, לפחות בלינוקס, בקרנל, היא 40-60. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר א', שאני לא זוכר אם זה 40 כאן או 40 כאן, אבל מה שעוד זה אומר שאם אתם תגידו אסור לעשות מזה כסף, איבדתם לפחות 40% מכוח הפיתוח. זאת אומרת, אין שום דבר פסול בלעשות כסף, ואתם לא צריכים זה, יש כמה חברות, צנועות יותר או צנועות עוד יותר, מבחינת גודלן לפחות, אפילו בארץ, שמתפרנסות ואפילו רחמנה ליצלן נותנות כסף לכנסים של עמותת המקור, שמתפרנסות מזה שהן, אם תרצו, מורידות קוד שאנשים אחרים כתבו ומוכרות אותו, בלי לתת לאנשים אלו שום דבר. זה קוד פתוח. זה קוד פתוח, ואנחנו, זאת אומרת, יונתן ואני ועוד כמה וכמה, כבעלים של חברות מהסוג הזה, מנסים לעשות את חלקנו על ידי זה שבכל מקום שאנחנו יכולים, אנחנו לפחות נותנים חזרה את הקוד שאנחנו פיתחנו. אבל אל תבקשו איתנו לא לעשות כסף מהקוד הזה. איפשהו צריך לקנות את הכסף במקום. בכל מקרה,
בזנימה אופטימית זו, סיימנו את החלק הפורמלי של כנס אוגוסט פינגווין 2007/6/ הכנס החמישי של עמותת המקור. ברמת הפעילויות הלא פורמליות, אנחנו נקיים עכשיו מי ששלח, אותם 10 אנשים ששלחו מראש את המפתח שלהם, נקיים מסיבת חתימת מפתחות. רובכם, רוב מי שבין האנשים פה ששילם היום דמי חבר, יש לו כרטיסי חבר ממתינים אצל דותן בחוץ, בעמדת רישום. הסיבה שאני אומר רוב זה כי כמובן היה איזשהו באג באלו שנרשמו היום, אז הכרטיסים לא יצאו, ונצטרך לשלוח לכם את זה בדואר, אני ממש מתנצל. לאור זה שזו שנה ראשונה שבכלל הכרטיסים מגיעים באותה שנה קלנדרית שבה אנשים נרשמו, אז אני חושב שאנחנו עדיין במצב יחסי טוב. אני מודה לכולכם שהגעתם, אני אשמח לשמוע פידבקים באימייל שלי, אם יש לכם רעיונות לשיפור לשנה הבאה, אם יש לכם הצעות זה, אם אתם רוצים לעזור בתכנון של הכנס של שנה הבאה, אז אתם מוזמנים לשלוח אליי אימייל, זה sun, S-U-N, את המקור אורג.il. תודה רבה לכם.